כל העצות צריכים לקבל מצדיקי אמת. וידי זה נמתקים הדינים, ואבוא לו ישועה, אפילו עם איך אומרים, עם העצה היא לא מתאימה לך. עצה זה שבאת לבקש עצה, נמתקים הדינים. הצדיק הכובש את יצרו, ואפילו במה שהותר לו, הוא אוחז את אהבתו בידו, הוא תמיד חי, אפילו לאחר מיטה. ואין חילוק אצלו בין מיטה לחיים. זה הצדיק שכבש את יצרו. זאת אומרת, שהיה לו יצר, לא שאין לו יצר. שהיה לו יצר וכבש את יצרו. לא שלי בחלל בקרבי שאין לו יצר והמית אותו. אלא שכבש את יצרו, אפילו במה שהותר לו. זאת אומרת, מה זה במה שהותר לו? באכילה, באישות, כן? אז הוא כבש את יצרו, זה אין חילוק אצלו בין מיטה לחיים. הידי רב עמיתים, תלמידים, נתעדכן הכל. דהיינו תיקון האמונה. ותיקון הברית, שהוא תיקון המוחין, ותיקון השינה, שתהיה בקדושה ובטהרה. וידי זה ניצולים מטומאת מקרי חס ושלום, בכל הבחינות. גם כל החמישה חושים של המוח נתקנים על ידי שבאים לצדיק שהוא רבי אמיתי. כי על ידי הראייה בעצמה, שרואים את הרב, נתעדכן חוש הראות. כי הראייה בעצמה שרואים את הרב, הוא דבר גדול. ועל ידי זה ששומעים המוסר של הרב, על ידי זה מתקנים חוש השמיעה. והידי התרחות והיגיעות שיש בכל אחד כדי לנסע ולבוא אל הרב, כי אי אפשר לבוא אל הרב ולקבל ולנוק מחוכמתו, כי על ידי תרחות והיגיעות, והידי התרחות והיגיעות מתקנים חוש הריח, והידי שזכה לטעום ולהרגיש טעם ממרי נועם של הרב, הידי זה נתעדכן חוש הטעם, והידי האוצרות שיש לכל אחד שמוציא את ממונו והגיע כפו כדי לבוא לרב, הידי זה נתעדכן חוש המישוש, ועיקר זמן הקיבוץ לרב האמת היא בראש השנה. הצדיק לא חייב להיות חי. הצדיק תמיד על קברו. זה שאתה בא אליו, ואתה רואה את האנשים, ואתה רואה את התורות, ואתה רואה, אז אתה מקבל את הפנים של הרב, את הפנימיות שלו. כן? ואז הוא עיקר תיקון של החמישה חושים הנזכרים לאל. ואז נתקנים כל החושים הנזכרים לאל בתיקונים נפלאים. אז קודם כל אנחנו יודעים עכשיו שולחים לרבי, לרבינו נחמן, ראש שנה, אז צריך ללכת ולקרוא את הספרים שלו וללמוד, ולא להתבטל שם, סתם ללכת, אוכל, מאיפה אוכל, איפה אוכל, לשינה, לינה. תורה, תורה, תורה בתוך הציון. חשוב. אז אתה מקבל את הפנימיות, הפנים של הצדיק, אז אתה מתקן את חמישה חושים. חזק וברוך.